בשם כל החברים, וזה אני, כי עברתם ימים לא קלים בביקורכם בפולין. במחנות ההשמדה עמדתם מול הגורל האומלל של מיליוני בני עמנו. בוודאי חשבתם, לו הייתה לנו מדינה, פני הדברים היו אחרת לגמרי. אתם עומדים לפני שירותכם הצבאי, זכרו, תמיד כי אין לנו מדינה אחרת, וההגנה עליה היא זכות גדולה. לברך אתכם בערב זה בשם ההורים. אני אמא של זוהר, אך מרגישה כלפי כולכם רגשות חמים וקרבה מיוחדת. נעים להתרפק על העבר ולזכר שלפני 18 שנה קיימנו כל האימהות ביחד בשדרה ואתם בתוך העגלות. והנה אתם בוגרים ועומדים לפני צומת בעלת חשיבות בשלב בחיים. ענבל. עינת. רואים שהבת של אבי. רותם. טל. ואחרונה, לימור. תודה רבה לכם ובהצלחה. במיוחד הצד הצעיר של המשפחות הכינו ברכות לאחים הבוגרים. אני מזמינה את משפחת מנת ואת הנציגה שלהם. לכם לאורך, וענן ושמיו, ואילן ושמיו, ותבל ומלואה מצפים לכם. השכל נא לנווט דרככם בעולם הרחב. נכון? אני לא כתבתי שום דבר. אני רוצה לאחל לענבל ולכל החברים גומרי י"ב הצלחה בהמשך הדרך. ברכות לסיום לימודיי והצלחה בהתחלה החדשה. ממשיכי ללמוד מהנעשה סביבך, והעיקר שערי את עצמך בדרך שלך, גם אם זה קשה לפעמים, אוהבים כל הכבוד. ולבסוף למדה שוב. מת המוות רוחני עם סיומה של הבגרות האחרונה ב-29.6.89. התפרסמה במאבקיה לביטול יום העבודה. למדה. Thank you.
להתגלגל למערכת הצבאית. כיוון שלא הצלחנו אנו לביית אותו, מועבר הנה לטיפולכם. משקל לפני הניתוח 141 קילוגרם, משקל אחרי הניתוח 12 קילוגרם. נראתה לאחרונה לפני הניתוח, דוברת עברית וגרוזינית. כל היודע דבר על המקום היא מצאה, היא מבקש לשמור את לעצמו. תודה. על מנת שתוכל לקשור את צורכי נעליה, יכולה לשמש גם כמטר רץ. הייתי הילד הכי קטן בכיתה, הכי קטן בשיעור והכי קטן בהפסקה. בסוף השנה, כשהיו מצלמים ואני הנמוך, תמיד עומד בסוף הילדים על ארגז הפוך. הילדים הגבוהים עומדים בשורה, ופתאום אני מטר ועשרה, ראשי נוגע בחגורה של המורה. בלילה הייתי בוכה לי בתוך השמיכות, אלוהים, עשה שלא יסתירו לי ושאוכל לראות. אני חושב שמישהו שם למעלה שמע את הדברים, כי עכשיו אני גם בן שבע, וגם בן 20.
הולכות לאכול ביחד, הולכות לשירותים ביחד, הולכות לישון ביחד, נופלות ביחד, בעיקר נופלות ביחד. שמש, פטור מלהיות מחוץ למזגן, פטור מהליכה, פטור מרעש. לבקשתה המיוחדת של זוהר, לא הוכנסה המילה אפד. לטיול יצאנו כאן המתמצה. נחל! מה זה מה זה? אופניה שלה יש! איי, לא! את הנחל זה נחל! משקל 50 קילוגרם, היקפים 90-60-90. בשל נתונים מרשימים אלה, אבקשך לקחתה תחת חסותך הישירה מיד היא מגיעה לבסיס, להכניס אותה לבידוד ולדאוג להרחיק אותה מכל חייל שלא יצא במשך שתי שבתות או תקופות הביתה. אין לי חבר, אין לי
תשכח, אהיה לי חבר, אהיה לי אח. במקום שלך אני הולך, אני נזהר שלא לשבור, אני נזהר שלא לדרוך, אני נזהר שלא לזכור, וטוב לי שאתה איתי, וגם אתה וגם אתה. זהו לילה הראשונה, כמו כן מצורפת בזאת, עוברת הוראות לציפוי. במקום לשחק בחוץ
בחוץ עם כל שאר הילדים, גזרנו עליך סיוט של שבוע ימים. מקווים שלא ישרנו משקעים חשובי מרפא ומידי כבדים. הפסיכולוג יד מקבל ביום שני על כל פנים. תודה על כל הזמן, הרעיונות, האיתורים, הרגעים היפים, ההצעות, האיתורים, הסבלנות, ההבנה. ענבל, אולי תביאי כבר את המתנה? תמה, מופע. הציבור מוזמן להתקבל. תודה רבה.